Good. עשית ים שוגע? צוחקים איתך. מה הקטע שלך? אתה לא שמח לראות אותי? תגיד, בשביל מה באת בכלל? אני צריך 10,000 דולר. גילדן לאוטובוס אני לא מביא לך. לא ממך, מזוהר. זוהר? זוהר כבר שנה לא באמסטרדם. אבל אם הוא יחזור, אני אגיד לו, אתה צריך ממנו קצת כסף. מה קורה? זה אני, חבר שלך חיים. וואו. חבר שלי? שנה לא שמעתי ממך. פתאום אתה צריך ממני איזה משהו, אז אנחנו חברים, אה? מה אתה רוצה להגיד לי, שהתגעגעת? לא. שסתם, נמאס לי כבר לעזור לך. זה אפילו לא לי, לחברה שלי. ניתן לך חברה? מזל טוב. רננה. היא בכלא, בגואה. שוב. שתים עשרה שנים, איזה בלאגן. 10,000 דולר, אני מוציא אותה הרבה יותר קודם. מאיפה לך שזה יהיה? אפילו לא כתוב פה את השם שלה. נו, אתה מכיר הרבה צעירות שמסתובבות עם סם חדשני העונה לשם TLV? על הזכות, שושן. על הזכות, איסה. אוקיי. ואם זה היא, מה זה צריך לעניין אותי? זה מעניין אותי. עצור שנייה. שושן, אני אוהב אותה.